טוב, לפני סיום, אנחנו ליוזמה מבורכת, היא קוראת לרגל יום העצמאות ה-70, התקיים מסע רגלי, מסע המוני מצפון ומדרום, שיזכור את הנקודות המרכזיות שעברנו מתשח ועד היום. המסע הזה יצא מאילת ומתל חי והסתיים בכותל, השתתפו בו תלמידי בתי ספר, חיילים, חניכי מכינות קדם צבאיות וארגונים חברתיים. עמיחי שיקלי הוא ראש המכינה הקדם צבאית תבור. עמיחי, שלום, לילה טוב לך. אהלן, נשמע. תודה שבאת אלינו, תודה ספר לנו על היוזמה. אז ככה, הכל מתחיל בטיול רנדומלי של המכינה בפסגת הרדיר. ואתם יודעים לטייל. אנחנו מטיילים, כהרגלנו בקודש, ונפגשים שם עם משפחה שאומרת שמשפחת פרץ מקיימת טיול מסורתי בסוכות כמדי שנה. פוגשים שם את משפחת פרץ, הרצאה מופלאה של מרים, ובעקבותיה מפגש עם אליסף, שאומר, שמה, אי אפשר לתת לשנת ה-70. רגע, למי שלא נסגר על עצמו, אליסף פרץ. כן, אחיהם, מרים פרץ כמובן, כן, שאיבדה שני בניה. נכון. אומר, אי אפשר ששנת ה-70 למדינת ישראל תחלוף ככה בעוד איזה פרגית וזיקוק, או איזה מסיבת חוף כזה או אחרת. צריך לעשות משהו מיוחד. צריך להיות פה משהו מטורף. מה נעשה משהו מטורף, מתייצים עם כמה אנשים טובים, בהם ארז אשל שגם היה ממייסדי המכינות הקדם צבאיות, ואז מגיע הרעיון, 7 שבועות מסע. זה בעצם 2 מסעות. אחד יוצא מדגל הדיו באילת עם שחזור ענפת דגל הדיו, השני יוצא מתל חי, נעים זה לעומת זה, חודש וכמה שבועות, מתאחדים בקסטל, עם 1,000 חניכי מכינות קדם צבאיות, שהם בעצם לוקחים על עצמם את עיקר הנטל של המסע, במעמד שר החינוך וראש אקה, ועושים שירה בציבור, החלטנו בעקבות... אני רק מהתיאור שלך מרגיש את העוצמה של הדברים, איזה דבר ענק זה. רק אתמול, בעקבות לכתו של חיים גורי, אמרנו, הערב הזה בקסטל, ייחוד המסעות, יוקדש לזכרו של חיים גורי, ומשם לירושלים, מסע לירושלים, שהסתיים בבריכת הסולטן, רוצים לעשות שם אירוע שירה המונית הגדול שהיה עד עכשיו עם 6,000 איש, ומשם כמובן אי אפשר בלי רחבת הכותל, תפילה לשלום מדינת ישראל. זה בגדול המתווה, כאשר זה בנוי על גופים מובילים, שזה חוגי סיור קקל, וזה המכינות, מכינת ערבה בדרום שלקחה על עצמה את כל האחריות על הדרום, ובית ספר שדה כפר עציון, ועוד שורה ארוכה של מכינות וארגונים חברתיים, שהם הגופים המובילים, וזה מסע שליחים. עמיחי, כל מכינה מעבירה את הדגל ה... איך מצליחים אחרי 7 עשורים עדיין לשמר את הלהט הזה? אתה יודע, אני שומע אותך מדבר, וזה אני חושב שזה עניין של פרספקטיבה. אנחנו, מה לעשות, אדם בריא בנפשו, קם בבוקר, הוא לא צועל וחוגג, הידד, אני בן חורין ובריא. על אף שיש לו הרבה סיבות לחגוג. לא, אני מדבר יותר על האהבה לארץ, אתה יודע, להרגיש אותה גם דרך הרגליים. כי אתה יודע, אנחנו מדברים כאן כל השבוע על כל מיני דברים, רואים לפעמים כל מיני ארגונים שעסוקים להסביר לנו כמה רע פה, וכמה לא נעים, וכמה זה, ובסוף מגיע אירוע כזה שככה קצת מעמיד אותך בפרופורציה. לגמרי, לגמרי. חזרה לדימוי הזה של האדם הבריא, אני אומר, 1 ל-70 שנה, כשאתה מרים רגע רחפן, היסטורי, הפעם האחרונה שהיינו עצמאים 70 שנה, זה החשמונאים. זה לא כזה מובן מאליו כמו שאנחנו חושבים. אז הנה... יש לנו סיבה נהדרת לחגוג ולשמוח ולוודא שיהיה פה אירוע שכמותו לא היה. ואגב, אני רוצה לפנות לציבור ולומר, עד עכשיו, מבחינת המימון של הדבר הזה, צריך לומר מילה טובה לשר בנט ולמנכ״ל שלו אבואב, שנרתמו ככה תחת העגלה, בעוד שזה לא תמיד היה המקרה במשרדים אחרים. טוב, הוא רגיל להיות מתחת לאלונקה, השר בנט. לגמרי, ואנחנו, חד משמעית. והדבר שעשינו עכשיו זה גם קמפיין Head Start, כדי שזה באמת גם יקבל את התמיכה, את הליווי לאוטובוסים, להסעים, זה חתיכת אופרציה לוגיסטית מטורפת. טוב, רק נגענו בזה, אני בטוח שעוד יהיה לנו זמן. יהיה, אנחנו צריכים להרחיב בדיבור. אנחנו כאן, עמיחי, תודה רבה שבאת אלינו. תודה לך, תודה לך.